מוכנים? אפשר להתחיל? טבולה היא פלטפורמת המלצות התוכן הגדולה בעולם, המגיעה לכ-90% מהגולשים בישראל, ופוגשת אותם באתרים האיכותיים והנצפים ביותר, כמו למשל ויינט, כלכליסט, ספורט 5, גלובס ורשת. בעזרת טבולה, כל עסק יכול להופיע באתרים האיכותיים ביותר בישראל, להציג את שירותיו ולהגדיל את מספר הלקוחות שלו. השילוב של מיקומים נכונים, בהם הגולשים מוכנים וקשובים לקבל תוכן ומסרים נוספים, לבין הטכנולוגיה המתקדמת שלנו, שדואגת שהתוכן יגיע לקהל הכי רלוונטי שיתעניין במוצר או בשירות שמציע העסק, מהווים חיבור אידיאלי. בקיצור, אנחנו דואגים שתפגשו את הלקוחות שלכם במקום הנכון ובזמן הנכון. אנחנו מבינים שלעסקים קטנים אין זמן לעסוק בניהול קמפיינים. בשיתוף הפעולה בין B144 וטבולה, מי שמקים ומתפעל עבור בעלי העסקים את התוכן, עמוד הנחיתה והמודעות, הם צוות מומחים מטעם B144. זה נותן הזדמנות לעסקים קטנים לפרסם באתרים הגדולים ולהגיע לקהל לקוחות חדש. יש לא מעט דרכים ליצור תוכן מעניין. תספרו את הסיפור שלכם. של העסק שלכם, של השירות שלכם. העשירו את הלקוחות שלכם במידע רלוונטי ובעל ערך. למשל, אם אתה מעצב שיער, תן לי טיפים ליצור טלטלים מושלמים. אם יש לך לקוח שהיה ממש מרוצה מהשירות שלך, תספר עליו. תהיו מדויקים וכנים. תכוונו בכותרות ובתמונות שלכם לקהל הנכון. חשוב שהמסר שלכם יהיה ברור וישקף באמת את המוצר או השירות שאתם מקדמים כדי למשוך הקלקות איכותיות. תהיו.